ברכות, יש לכם עסק חדש. כן, החתונה הפכה אתכם למשפחה באופן רשמי, ומשפחה זה עסק. יש לכם הזדמנות מעולה לבנות תשתית יציבה בצורה נכונה, מסודרת ומתוכננת לעסק החדש שלכם, שיש לו הוצאות, הכנסות, הון עצמי, תוכניות עתידיות, חלומות וגם דברים בלתי צפויים. אתם מאחדים כוחות כעת בעניין ניהול הכסף המשפחתי שלכם, ואתם פועלים בצורה יעילה כבר מההתחלה. אז מה חשוב לעשות? 1. לעקוב אחרי ההוצאות וההכנסות שלכם. לאסוף מידע ולהבין מה מצבכם והאם יש מקום לשיפור. 2. לבדוק איפה אפשר להוזיל עלויות. יש לכם עכשיו כוח מיקוח שיכול לשמש אתכם מול ספקים שונים, אפילו בדמי ניהול על מוצרים פנסיוניים ופיננסיים. 3. לכתוב את החלומות והתוכניות שלכם ולהיערך לקראתם. לבנות בסיס של חסכונות והשקעות שיעזרו לכם לממש את החלומות וליישם את התוכניות שלכם לעתיד. מה תקבלו מסדר פיננסי משפחתי כזה? עצמאות כלכלית, בניית עתיד בטוח ויציב, שקט נפשי וזוגי סביב נושא הכספים, והגשמת חלומות כמשפחה. אז שיהיה לכם מזל טוב, ותזכרו שכל יום הוא יום נישואים. כל יום הוא יום מעולה לאהוב.